תנועת המאור, פרשת חיי שרה, פרק פ"ד. וארבעו מגומות הזהירות תורו על מסוות פריו ורביו, בראשית ותנון בי ואומות. בית הלל אומרים לא יבטל אדום מפריו ורביו, אלא אם כן יש לו זכרון גבו. ואמרין על התרום היו לו בונים בו מתו. רב הונא אומר קיים פריו ורביו, ורבי יוחנן אומר לא קיים, והלכותו כרבי יוחנן. בארבעה מקומות הזהירה התורה על מצוות פריה ורבייה. בבראשית, ושנינו שוב ביבמות, מסכת יבמות. בית הלל אומרין, לא יתבטל האדם מפריה ורבייה, אלא אם כן יש לו זכר ונקבה. אלא אם כן יש לאדם בן ובת, אסור להפסיק לעשות להביא ילדים. זה על פי בית הלל. ואמרין על התם, אומרים שמה, היו לו בנים ומתו. מה יעשה? רב הונא אמר, קיים פריה ורבייה. רבי יוחנן אמר לא קיים. והלכתה וההלכה כרבי יוחנן, לא קיים. לפיכך השתדל האדם בכל יכולתו לרדת לתבונו כדי לקיים מצוות פריו ורביו, ויותר על בן זכר כדי לסלק ממנו עבירו. יתגרשין על מסכת בתרום רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, כל שאינו מניח בן זכר ליורשו, הקדוש ברוך הוא מעלה עליו עבירו. כתיב הכו איש כי ימות ובן אין לו והעברתם, וכתיב התום יום עבירו היום ההוא, אשר אין חליפות לומו ולא יראו אלוהים. לפיכך שאמרנו שהלכה כרבי יוחנן שמי שמתו ילדיו לא קיים פריה ורבייה, אז לפיכך ישתדל אדם בכל יכולתו לגדל את בניו ולשומרם כדי לקיים מצוות פריה ורבייה. ויותר על כן ישתדל על הבן זכר. למה? כדי לסלק ממנו עבירה. עבירה במקרה הזה זה כעס. לסלק ממנו את הכעס. לסלק ממנו את הכעס שנאמר זעם ועדרה משדחת מלאכי רעין. לומדים את זה מפה, לומדים את זה ממקום אחר. למגרשין על מסכת בתרא, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, אמר רבי יוחנן שאמר רבי שמעון בן יוחאי, כל שאינו מניח בן זכר ליורשו, הקדוש ברוך הוא מעלה עליו עבירה. כעס. כתיב הכא איש כי ימות ובן אין לו. איש כי ימות ובן אין לו, וכתיב התם, כתוב שם יום עברה היום ההוא, יום כעס היום ההוא, זה מצפניה. ואשר אין חליפות למו ולא יראו אלוהים, זה יום כעס גדול שיגיע. רבי יוחנן ורבי יהושע בן לוי, חד אמר כל מי שאינו מניח בן, וחד אמר כל מי שאינו מניח תלמיד. תסתיים לרבי יוחנן אמר תלמיד, אמר רבי יוחנן דן ג'רו מודע עשירו ביר. תסתיים. רבי יוחנן ורבי יהושע בן לוי דיברו, אחד אמר כל מי שאינו מניח בן, והשני אמר כל מי שאינו מניח תלמיד. תסתיים, יש לו, ועכשיו לא יודעים מי זה הראשון, מי זה השני, מי אמר בן ומי אמר תלמיד, שיש עליו את הכעס כמו שאמרנו קודם. תסתיים שמחויב תלמיד, מחויב בן, ולא יודעים מי אמר מה. אז אומרים תסתיים, בוא נוכיח שרבי יוחנן אמר תלמיד. למה? רבי יוחנן עלו אצלו תמיד עליו את העצם, או חלק אומרים את השן, חלק אומרים את העצם. את העצם של הבן העשירי שלו, היו לו 10 בנים שנפטרו, עלו את העצם של הבן העשירי שלו בכיס, או את השן, והוא שלח לנחם אבלים, היה מראה להם את זה וככה מנחם אותם. היה אומר להם, דן גרמד עשירה אביר, זה העצם של הבן העשירי שלי. אז אם לא היה לו בנים, אז מן הסתם שהוא סובר שהתלמיד זה גם נחשב כבן, ואז לא יהיה לבן אדם כעס. ככה תסתיים, ככה מוכיחים את זה. מידה רבי יוחנן אומר תלמיד, רבי יהושע בן לוי אומר בן, והרבי יהושע בן לוי לא, זה לבית אבלו, למה נשכיב בלא בונה. תכתיב, בכו לא הולך, ואומר רב לא הולך בלא בונים זכורים, אלא רבי... אז הם לא מקבלים את זה, כאילו הוכיחו שרבי יוחנן אומר שזה תלמיד, ואז הם אומרים, אבל אם רבי יוחנן אומר שזה תלמיד, אז יוצא שרבי יהושע אומר שזה בן. אבל איך זה מסתדר? כי רבי יהושע בן לוי לא היה הולך לנחם אבלים, אלא עם מישהו שהיה נפטר בלא בנים. מאיפה הוא למד את זה? הולך לנחם רק מי שנפטר בלא בנים, בכו להולך. ואמר רב, הולך בלא בנים זכרים. שהוא לומד מזה שבכו להולך, שהוא הולך לנחם את מי שהלך בלא בנים. אלא, ואז חוזרים לקושייה של
מי אמר את זה ומי אמר את זה, אלא רבי יהושע בן לוי אמר תלמיד. אלא אומרים שרבי יהושע בן לוי אמר תלמיד, ואם רבי יהושע בן לוי אמר תלמיד, רבי יוחנן אמר בן. ומרבי יהושע בן לוי אמר תלמיד, רבי יוחנן אמר בן, גשיו דרבי יוחנן עד רבי יוחנן, לא גשיו הדידי עד רבי. אבל אם אתה אומר שרבי יהושע בן לוי אמר תלמיד, אז רבי יוחנן אמר בן. אבל אז זה קשה לנו. למה? מה שאמרנו לסיפור של העצם של בן העשיר של רבי יוחנן שהיה ככה מנחם את האבלים, אז לא הגיוני שהוא יגיד שזה בן, כי לא היו בנים. אז אומרים, זה לא קשה. למה לא קשה? הדידי, הדרבי. זה סברה שלו שזה תלמיד, וזה שהבן זה סברה של הרב שלו, הדרבי. אז אומרים שרבי יהושע בן לוי אמר תלמיד ורבי יוחנן אמר בן, אפילו שהסברה שלו עצמו היא משהו אחר. דורש רבי פנחס בר חמו, מי דחתי בהדר שומע במצרים כי שוכב דוד עם אבותו וכי מת יואב סרסובו. דרש רבי פנחס בן חמה, מי דחתי, מהו שכתוב, ושמע במצרים, זה בספר מלכים, כן, בספר מלכים, כן. והדר שמע במצרים כי שכב דוד עם אבותיו וכי מת יואב שר הצבא. למה בדוד כתוב שכב עם אבותיו וביואב כתוב מת יואב שר הצבא? מפני נאמרו בדוד שכיבו ויואב נאמרו בו מתו. דוד שהניח בן נאמרה בו שכיבו, יואב שלא הניח בן נאמרה בו מתו. ויואב שלא הניח בן, והכתיב בני יואב עובדיה בן יחיאל, אלו דוד שהניח בן כמותו נאמרה בו שכיבו, יואב שלא הניח בן כמותו נאמרה בו מתו. על כן יש לו דום לעשות ככל יכולתו, לרדלת בנו ולהרחיקו מן המגרים, ולדריכו בדרך ישורו, וללמדו תורו, ולעשיו אישו, וללמדו אומנות לפרנסותו, כי ג'רסינן בפרגו גם עוד הקידושין, תונו רבנון, או חייב בבנו לימולו ולפדותו, וללמדו תורו, ולעשיו אישו, וללמדו אומנות, ויש אומרים אף להשיתו בנור. רבי יהודה אומר, כל שאינו מלמד את בנו אומנות, מלמדו לסטות, לסטות על כדעתוך, אלו כאילו מלמדו לסטות. אז דרש רבי פנחס בן חמה אומר, למה נאמר על דוד שכב עם אבותיו ועל יואב שר הצבא מת? מפני מה נאמר בדוד שכיבה? שהניח בן, ויואב לא הניח בן, אלא בו מיתה. אז אומרים, יואב לא הניח בן, וכתוב מבני יואב עובדיה בן יחיאל, הרי כתוב שהניח בן. אז אומרים משהו אחר, אלא דוד שהניח בן כמותו נאמרה בו שכיבה, יואב שלא הניח בן כמותו נאמרה בו מיתה. דוד שהניח בן נשאר על תורה ומצוות כמותו נאמר בו שכיבה, יואב שהניח בן יצא לתרבות רעה לא נאמר בו שכיבה, נאמרה בו מיתה. על כן יש לו לאדם לעשות ככל יכולתו. אנחנו לומדים מזה שעל פי מעשיו של הבן גם נשפט האבא, אז יש לו לאדם לעשות ככל יכולתו לגדל את בנו, להרחיקו מן המקרים, ללכו בדרך ישרה, וללמדו תורה, ולעשיו אישה, וללמדו אומנות לפרנסתו. כתגרסינן, כמו שנינו בפרק הראשון בקידושין, תנו רבנן שנו חכמים, האב חייב בבנו למולו ולפדותו, וללמדו תורה, ולעשיו אישה, וללמדו אומנות, ויש אומרים להשיתו בנהר. רבי יהודה אומר, כל שאינו, כל זה כמובן גם על ידי שליח. אתה משלם למורי, אתה משלם לבית ספר, אתה משלם לקורסים שהוא לומד, פה אתה משלם, בהתחלה אמרנו למולו, אתה משלם למוהל, לפדותו. זה על ידי שליח אפשר הכל, אבל חייב גם לחנך אותו כמו שצריך, כתוב פה הכל, חייב לחנך אותו גם כמו שצריך, אבל הרוב אפשר על ידי שליח גם, כמו שעושים היום. והנה רבי יהודה אומר, כל שאינו מלמד את בנו אומנות, כל מי שלא מלמד את בנו איזשהו אומנות, מקצוע, מלמדו לסטות, מלמד אותו להיות שודד, להיות גנב. לסטות, סלק דעתך, להיות שודד, אתה רציני, למה אתה אומר דבר כזה? אז אומרים פה, אלא כאילו מלמדו לסטות. מה זה אומר? כל מי שלא מלמד את בנו זה מקצוע, כאילו מלמד אותו להיות שודד, מלמד אותו להיות גנב, נוכל. למה אין לו מקצוע? לחפש איך ירוויח. ואמרין על התום תניו, ולימתם אותמת בניכם, לא בני בניכם. והכתיב הודעתם לבונכו ולבני בונכו, לומר לך,
שכל המלמד לבנו תורו מעלה עולו וכתוב כאילו לימדו לבן בנו עד סוף כל הדורות. הוא דאמר כי העיתונו נתניו לימדתם אותם את בניכם אין לי אלא בניכם ובני בניך מניין תלמוד לומר והודעתם לבונך ולבני בונך אם כן מה תלמוד לומר בניכם ולא בנותיכם. אם כבר התחלנו את זה שמה צריך ללמד את בנו אז ממשיכים באמרינא אתם אומרים שמה תניא שנינו ולימדתם אותם את בניכם זה מספר דברים ולא בני בניכם לא כתוב בני בניכם והכתיב שמה בו גם בספר דברים והודעתם לבניך ולבני בניך לומר לך מאיפה ואז אנחנו לומדים בפסוק הזה שכולם מלמד את בנו תורה מעלה עליו הכתוב כדי ללמד את בנו ואת בן בנו ואת בן בנו עד סוף כל הדורות. הוא שאמר היתנה הוא שאמר אותו התנא שנינו ולימדתם אותם את בניכם אין לי אלא בניכם כתוב ולימדתם אותם את בניכם אז אני צריך ללמד רק את בנינו. אז בני בניכם מניין למה צריך ללמד גם את בני בנינו? אז תלמוד לומר תרגיל עצמך לומר והודעתם לבניך ולבני בניך. אם כן מה תלמוד לומר בניכם? אז תלמוד מפסוק אחר שכתוב והודעתם לבניך ולבני בניך. אז אם כן מה תלמוד לומר בניכם? למה כתוב פסוק כמה פסוקים לפני זה את בניכם? מה יש משהו יותר חס שלום בתורה? אלא הוא מפרש לנו פה אלא בניכם ולא בנותיכם. פסוק הראשון מלמד אותנו מלמד את בניכם זה אומר על הזכרים על הבנים. פסוק השני זה על בניכם וגם על בני בניכם גם על הנכדים וגם על עוד אם אתה נשאר בחיים. אז ישרנו את שתי הפסוקים האלה וג'רשינו נמי במסכת סוטו רבי אליעזר אומר כל המלמד לביתו תורה מלמדו תפלות צל כדעתוך אלו אמו כאילו לימדו תפלות אומר רבי אבהו מי תעמוד רבי אליעזר דחותים אני חוכמו שוכנתי עורמו כיוון שנכנסו בו אדום חכמו נכנסו בו ערמומיות. רבי אליעזר אומר כל המלמד אם כבר התחלנו ממשיכים באותו נושא כל המלמד לביתו תורה למדה תפלות זה דברים בטלים למדת כאילו למדת חס ושלום שטויות אז אומרים תפלות על כדעתך למד את זה כאילו למד את השטויות אלא כמובן מדברים פה לא על הלכות נשים. הלכות נשים זה דבר שונה חייבת הדעת תורה שבעל פה פרשת שבוע וכו' אבל מדברים על תורה עצמה תורה שבעל פה. תפלות על כדעתך הרציני תפלות אלא תאמר אלא אימה כאילו למדת תפלות אלא תאמר כאילו למדת תפלות מי שלמד את ביתו תורה כאילו למדת תפלות. אמר רבי אבהו מי תעמד רבי אליעזר אומר אומר רבי אבהו מה הטעם של רבי אליעזר למה הוא אומר כולם למד את ביתו תורה כאילו הוא למדה תפלות. אז הוא אומר רבי אבהו מפרש את זה דכתיב אני חוכמה שכנתי עורמה כיוון שנכנסה באדם חוכמה נכנסה בו ערמומיות. למד את ביתו תורה זה חוכמה תהיה הילדה תהיה ערמומית לא תמיד אנשים שיהיו ערמומיות זה עד פה זה העניין הזה. עכשיו משהו חדש גם באותו נושא אבל בלי קשר לביתו ואומנות הטוב ללמד אדם את בנו תלמוד תורה שהוא פרנס אותו בעולם הזם קיימתו לו עולם הבא כי ג'רסינה בסוף מסכת קידושין אומר רבינו הורי מניח אני כל אומנויות שבעולם ואני מלמד את בני אלו תורה שיהיו אוכלים שכר עמלון בעולם הזה והגרן קיימת לו עולם הבא לפי שכל אומנויות שבעולם אינם עומדים לאדם אלא בנערותו ובזמן שכוח העולם אבל נופל לידי חוליו למקו של האיסורים נכנס לזקנו אינו יכול לעמוד במלאכתו למסומת ברעב אבל תורו אינו כן אלא מג'דלתו משמרתו מכל רע בנערותו ונותנת לו חרד ותקווה בזקנותו ולא עוד אלא שהמקום ברוך הוא מחבב הצדיקים בזקנותו יותר מבנעוריהן וכן התום עושה בצדיקים שקיימו את התורה עד שלא בו ברכן הקדוש ברוך הוא בנעוריהן מה הוא אומר
וגובה אדונו יחליפו כוח. בזקנותון מה הוא אומר? עוד ינובון בסבו. וכן אותו מוסה באברהם אבינו ששומר את התורה עד שלא באות. שנאמר עגב אשר שומע אברהם בגולי וישמור משמרתי מצוותיי חוקותיי ותורותיי. וברכו הקדוש ברוך הוא בנערותו בזקנותו. בנערותו מה הוא אומר? ועשו לרוי ג'ודון. ובזקנותו מה הוא אומר? ואברהם זוגן בו ביומים. ואדונו יברך את אברהם בכל. וכן כל הצדיקים שקיימו כל התורה בילדותון מה הוא אומר? וגובה אדונו יחליפו כוח. ובזקנותון מה הוא אומר? עוד ינובון בסבו. למדנו מקודם שחייב אדם ללמד את בנו אומנות. לשיטו בנה במקצוע, אחת למד את המקצוע. ואז אומרים פה, האומנות, חוזרים אחורה, אומרים האומנות הטוב ללמד את האדם את בנו, האומנות הכי טובה שלמד את בנו, הוא תלמוד תורה. שהוא פרנסתו בעולם הזה ומקיימתו לעולם הבא. אומרים, אולי הם מתכוונים לפרנסתו בעולם הזה, אולי אפשר לעשות מסופר סתם או משגיח, דברים של לימוד תורה, אפשר גם להתפרנס מהם. זה מה שנראה לי הכוונה. קשה לי להאמין שהתכוונו שילך להיות רב, כתוב על אות המלאכה בשני את הרבנות. אני מניח שהתכוונו, רגע, יש עוד מטוסים. יש משהו היום. טוב, ננסה להרים את הכל טיפה יותר. אז אני מניח שהכוונה פה היא לפרנסה שהיא מלימוד תורה, כמו ששמענו ספר סתם וזה וכו'. אז טוב, בעולם הזה כתוב ששנינו בסוף מסכת קידושין. אמר רבי נהוראי, עכשיו מביאים הוכחה מרבי נהוראי, אמר רבי נהוראי, אני מניח כל האומנויות של העולם, אני מניח, נוסיף עוד כמה שניות בסוף. ואז הם מביאים הוכחה לזה מרבי נהוראי. אמר רבי נהוראי, מניח אני כל האומנויות שבעולם, אני מניח את כל המקצועות שיש בעולם, ואיני מלמד את בני אל התורה, אבל מלמד את הבן שלי רק דברי תורה. שיהיו אוכלים שכר עמלן בעולם הזה, והקרן קיימת לעולם הבא, כמו שכתוב במשנה, אוכלים בעולם הזה, והקרן קיימת לעולם הבא. לפי שכל האומנויות שבעולם, בגלל שכל המקצועות שבעולם, אינם עומדים על אדם אלא בנערותו, בזמן שכוחו עליו. כל המקצועות שבעולם אפשר לעסוק בהם, כשאתה צעיר, שיש לך כוח עם בוטניך, אתה יכול לעסוק בהם. אבל נפל לידי חולי או למכה של איסורים, הוא נכנס לזקנה, אבל אם נפל לחולי או לאיסורים או לזקנה, פעם זה היה מי שלא יכול לעבוד, אם אין לו מי שיתמוך בו, אין לו משפחה, אין לו משהו, הוא יכול למות ברעב. לא היה ביטוחים ופנסיות ותאונות עבודה, אין דברים כאלה פעם. נכנס לזקנה ואינו יכול לעמוד עם מלאכתו, נמצא מת ברעב. אבל התורה אינה כן, אלא מגדלתו ומשמרתו מכל רע בנערותו, ונותנת לו אחרית ותקווה בזקנותו. ולא עוד, אלא שהמקום ברוך הוא מחבב את הצדיקים בזקנותן, יותר מבנעוריהן. בין פה שהקדוש ברוך הוא אוהב את הצדיקים בזקנה שלהם יותר משהם נערים. וכן אתה מוצא בצדיקים שקיימו את התורה עד שלא באה. צדיקים שקיימו את התורה לפני מתן תורה. אברהם אבינו, יצחק, יעקב, 12 השבטים ועוד אחריהם. וברכן הקדוש ברוך הוא בנעוריהן, מה הוא אומר? וקובע השם יחליפו כוח. ובזקנותן מה הוא אומר? עוד ינובון בשיבה. וכן אתה מוצא באברהם אבינו שמר את כל התורה כולה עד שלא בא. שנאמר, עקב אשר שמע אברהם בקולי וישמור משמרתי מצוותיי וחוקותיי ותורותיי. וברכו הקדוש ברוך הוא בנערותו ובזקנותו. בנערותו מה הוא אומר? ועשך לגוי גדול, לעם גדול. ובזקנותו מה הוא אומר? ואברהם זקן בא בימים, והשם ברך את אברהם בכל. וכן כל הצדיקים שקיימו את התורה כולה בילדותן מה הוא אומר? וקובע השם יחליפו כוח. ובזקנותן מה הוא אומר? עוד ינבון בשיבה.
אנחנו נמשיך כמה שניות שהפסקנו בגלל המטוסים. נועו לא משתדל עוד בנו מקטנותו, למדו תורו כפי כוח הנער וכפי שונו, כמו שיוכל הנער לסבול עול התורו כסוד, שידע לדבר מחנכו בפסוקים. הרון תורו סיבו לנו משה מרשו, וכון פסוק שמע ישראל וכדומה לזה, כדי שיורים ממנו לשם תרומו וביקורים, ויהיה ראשית דיבורו בעבודתו לתבורך. וצריך לפייסו בדברים שיראה שאוהב מתינוק ומתאווה להם, לפי שילך בסבר פנים יפות ללמוד, וכשיגדיל וימס במתנות הקטנות הראשונות, ייתן לו אחרות כביתה אבותו, וכשיהיה גדול וימס בכל זה, יחזור לומר לו למות תורו, כדי שתשב בראש ויקראו חרו ויכבדוכו. וכשלא יתפייס בו זה אמר לו למות תורו ותהיה זוכה לגן עדן, ולבסוף מדריך בתורו ישיג בדעתו אמיתת כוונתו ועדונו ואהבתו, וילמדנו לשמו. עוד באותו נושא, לעולם משתדל אדם את בנו מקטנותו, לעולם אדם מחזיק את בנו למד התורה מהשנייה שהוא יכול מקטנותו, כפי כוח הנער וכפי שנה, כפי איך כל אחד איך שהוא יכול. אתה רואה את הבן אדם כמה הוא מסוגל לקבל, אתה מכיר את הילד שלך, כמו שיוכל הנער לסבול עול התורה. כיצד? שידע לדבר מחנכו בפסוקים, כגון תורה ציווה לנו משה, שידע לדבר, יחנך אותו בפסוקים, תורה ציווה לנו משה רבנו ושמע ישראל וכדומה. ושיהיה ראשית דיבורו בעבודת הלבח, שראשית הדיבור שלו יהיה בעבודת השם יתברך, וצריך לפייסו בדברים שיראה שאוהבם התינוק ומתאווה להם. ואיך יעשה את זה? ייתן לו דברים שהוא רואה שהתינוק, הילד, התינוק אוהב, הוא רואה, הוא נמשך לזה, מפייס לו בדברים האלה, מביא לו אותם. לפי שילך בסבר פנים יפות ללמוד. למה? אנחנו רוצים שהתינוק ילך ללמוד בסבר פנים יפות. וכשיגדל וימאס במתנות הקטנות הראשונות, ייתן לו אחרות כפי תאוותו. ילד טיפה גודל, כבר לא רוצה את מה שהוא רוצה שהיה קטן, רוצה דברים אחרים, ייתן לו דברים אחרים. למה? שידע ללמוד בסבר פנים יפות. הוא שיהיה גדול וימאס בכל המתנות האלה. מה יעשה? יגיד לו, תמשיך ללמוד תורה, למה? שתשב בראש, יקראו אותך רב, יכבדו אותך. וכשלא יתפייס בזה יותר, יאמר לו, תלמד תורה, שתצא לגן עדן. תצא לגן עדן לעולם הבא. ולבסוף, שהילד מבין מדעתו, הוא מואס בכל. לא צריך לא שיכבדו אותי, לא שיקראו לי רב, לא גן עדן ולא גיהנום. אלא, מה הוא אומר פה? הוא ישיג בדעתו אמיתת כוונתה ועדונה ואהבתה, וילמדנה לשמה. זה הדבר האחרון, אני לא שבאנו נגיע לזה בעזרת השם. ויהיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים שנה. חיי שרה, ויהיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים שנה. חיי שרה, והוא חיי שרה 127 שנים שנה. חיי שרה ותאמות שרה בגריית 4 היא חברון בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. ותאמות שרה בגריית 4 היא חברון בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. ומתת שרה בגריית 4 היא חברון בארץ כנען, ועתות אברהם למספדה לשרה ולבכה. ויגום אברהם מעל פני ביתו, וידבר על בני חת לאמור. ויגום אברהם מעל פני ביתו, וידבר על בני חת לאמור. וגם אברהם מעל פני ביתו, וידבר על בני חת ולאמר.
ג'רבתו שומרון אחי עמוכם, תנו לי אחוזת גאווה עמוכם, הגברו מתי מלפונו. ג'רבתו שומרון אחי עמוכם, תנו לי אחוזת גאווה עמוכם, הגברו מתי מלפונו. ג'רבתו תבנו עמכון, אבל אחסנות קבורו עמכון, והגברו מתים גדומוי, ויענו בנחת אתברהם לאמר לו, ויענו בנחת אתברהם לאמר לו, ועטיבו בנחתו את אברהם ואמר לה, שמענו אדוני נשיא אלוהים אתו בתוכנו, במבחר גבורנו גבור את מתחו, איש ממנו את גברו לא יכלה ממחו, מגבור מתחו. שמענו אדוני נשיא אלוהים אתו בתוכנו, במבחר גבורנו גבור את מתחו, איש ממנו